קריית אונו חגגה את חנוכת בית הספר על שם אביגדור ורשה. מר אביגדור ורשה, ראש המועצה השני של קריית אונו, מלווה בבני משפחתו המורחבת, היה נרגש לראות את חבריו משכבר הימים, תושבי העיר שבאו לכבדו ואת תלמידי בית הספר הנרגשים. את פני הבאים בשערי בית הספר החדש קידמה תערוכת תמונות המשלבת את שלבי הקמת בית הספר לצד תמונות מחייו ופועלו של אביגדור ורשה. לאחר טקס הסרת עלות משם בית הספר, עלה ורשה לבמה והודע כי הוא גאה ונרגש במיוחד. חגיגת העשור לחוג לתרבות הלדינו בקריית אונו וגני תקווה הייתה כמסורת יהדות ספרד עשירה ומגוונת. את הערב הנחתה רבקה שטרנפלד פררה. מר יצחק נבון, הנשיא החמישי של מדינת ישראל, המכהן כיושב ראש הרשות הלאומית לתרבות הלדינו בישראל, כיבד בנוכחותו את האירוע, סיפר על הקמת הרשויות לשימור תרבויות הלדינו והיידיש, וגם גרם לפרצי צחוק בקהל. עכשיו אני שואל, מי מכם מבין יידיש? ירים יד. נהל חושב איך הרי דין יכול לגרור שך כובד או סרוס שבחיש עונייך. ראש עיריית קריית אונו יוסי נשרי ופרופסור שמואל רפאל, מנהל המרכז לחקר הלדינו באוניברסיטת בר אילן, נשאו דברים גם כן. בחלק האומנותי של הערב הופיע דבורה רוטברט בליווי להקה במופע שכלל שירים ותמונות המספרים על שירת ספרד. ביום הבטיחות בדרכים בקניון קריית אונו, יזם המטה העירוני לבטיחות של העירייה, יחד עם הקניון, פעילות שכללה אחר הצהריים חווייתי וחשוב לכל המשפחה, במסגרתו הוצגו מיצגים של כל בתי הספר בעיר. התערוכה המיוחדת והחשובה הוצגה במשך שבוע בקניון. כיכר המזרקות בפסגת אונו על שם עמוס גלזר נחנכה. בטקס שהתקיים תחת גשם שוטף, נכחו פרנסי העיר, חברים ומשפחתו של עמוס גלזר זכרו לברכה. במגזין הבא של העץ הבודד תוקדש הפינה רחובות מספרים לעמוס גלזר ופועלו הציבורי.